כבר הרבה מאוד שנים בנושא של הגדלת פרי בקיבי, בניסיונות של הגדלת פרי בקיבי. בהרצאה הזאת אני רוצה לעבור בוויש, ככה על ניסיונות, קצת היסטוריה, מה נעשה בעבר, וקצת יותר להתרכז בניסויים חדשים שעשיתי בשלוש שנים האחרונות, כולל השנה האחרונה. אז אנחנו, אני מציגה חומרים, ואני שוב, אני מראה כאן, אמרתי, משנות ה-90, להזכיר לכם, הקיבי הגיע לארץ בשנת 77, מטעים ראשונים התחילו להניב שנות ה-80, אנחנו די היינו ביחד עם כל העולם במחקרים של הגדלת פרי, והתחלנו את הדברים, עוד שהיה ביפתח מטעי קיבי בהיקפים מאוד מאוד גדולים, ועבדנו עם אלפנול, אלפנול הוא היה החומר העיקרי שאיתו עבדנו בהגדלות פרי, ואנחנו רואים פה, תחילת שנות ה-90 נכנס הסיפיון, הסיפיון זה ציטוקינין, האלפנול זה אוקסין, NAA, ואנחנו רואים פה תוצאות של שלוש שנות ניסוי, מ-94 עד 96, יש לנו כאן יבולים, אז רואים שמול הביקורת, אנחנו נמצאים לפחות, רואים כאן יבול אפילו קצת יותר נמוך מהביקורת, צריך לזכור שבחלק ברוב המקומות אנחנו גם בדילולים, יש לנו מספר פירות, אז רואים שהביקורת היא מספר פירות יחסית גדול, בטיפולים מספר הפירות הוא קצת יותר קטן, אבל אנחנו מסתכלים כאן על גודל פרי וזאת מטרה, ואני רק מזכירה שאנחנו רוצים בשנות ה-90, רצינו פרי שהוא יגיע לגודל 90, זאת הייתה השאיפה, הדרשות השוק משתנות עם השנים, ואנחנו נראה שכל עשור שאנחנו עוברים, הגרפים, הצגת הטבלאות והגרפים השתנו, כי אנחנו בעצם דורשים גדלים אחרים. אז רצינו 90, ואז היינו בביקורת ב-97 גרם, או 95 גרם לפרי, וכאן אתם רואים שהטיפולים האלה בהחלט תרמו לגודל הפרי. אז אני אומר, כמו שאמרתי, ה-CPPU נכנס בשנות ה-90, היה סיפיון, ואחר כך נכנס, כשהמחיר של הסיפיון קפץ למחירים בלתי ריאליים, אז נכנס גם הגוליבר, שהוא חומר מקביל. האלפנול בעצם נעלם לנו מהמסחר, כי האלפנול גורם לעילפון, ולפעמים העילפון הזה נמשך יומיים, ולפעמים הוא נמשך 4 ו-5 ימים, והיה מאוד לא נוח לחקלאים לראות את העצים מעולפים, ולא, זה היה תופעה מדאיגה, למרות שבגדול לא ראינו השפעה שלילית על השיח מהדבר הזה, אבל החקלאים, הלב הרגיש של החקלאי לא הצליח להחזיק מעמד, ובעצם עברו לסיפיון כטיפול גורף. באותן השנים, אחרי כמה שנות עבודה, היה חשש שמא הסיפיון גורם לתופעות צמחיות שונות. טענה אחת הייתה בדווקא במטעים בירעון, שהטיפולי סיפיון גורמים לעיכוב בצימוח, והצימוחים בגידול, בשיחים שקיבלו את הטיפול, הצימוחים יותר חלשים. אנחנו לא מדדנו את זה באופן, אין לי נתונים מדודים, אבל בהחלט זאת הייתה התרשמות, וכשהשווינו שיחים כאלה מול ביקורת, אז בהחלט הייתה התרשמות שהסיפיון באמת נותן צימוח קצת יותר מתון. שוב, לא משהו שראינו אותו כשווה לרדת מהטיפול, אבל בהחלט הייתה תופעה. עלתה אחר כך עוד פעם טענה שייתכן שהסיפיון גורם למצב של שריגים לא פוריים, ואז העמדנו במלכיה במשך 4 שנים, ריססנו שורה כן, שורה לא, משמע שהריסוס הוא ידני, אז אין רחף וכדומה, ולכן זה היה אפשרי. שורה כן, שורה לא, במשך 4 שנים עקבנו אחרי זה, ספרנו כמה שריגים כאלה וכמה שריגים אחרים. אני לא מראה את התוצאות, אבל לא מצאנו שיש השפעה לסיפיון, השפעה שלילית לסיפיון מבחינת הפוריות, ואנחנו חזרנו עם הדברים האלה.
בשנות ה-2000 היה איזשהו טרנד, בעיקר של יחד עם רפי שטרן, שבדק בכל הגידולים טיפולים להגדלת פרי, ואנחנו, אני כמובן הצטרפתי אליו לבדוק את זה גם בקיבי, ואתם כאן רואים רשימה ארוכה מאוד של חומרים שנבדקו, נבדק שוב הסיפיון בריכוזים שונים, נבדק הבונגרו, ונבדק הדרופ, שאז הופיע בחיינו, שנתן תוצאות מאוד טובות באגסים, אז גם בדקנו אותו בקיבי, ושוב אנחנו בודקים כאן על תוצאות, על פרי, שימו לב שאנחנו כבר מדברים כאן על פרי גדול מאוד, והבונגרו כאן נתן את התוצאה, הכחול הזה כאן הוא הבונגרו, שנתן את התוצאה הטובה ביותר, אבל אתם רואים שהוא לפרי הענק הוא בהחלט פגע, בסך הכל התרומה שלו כאן הייתה יחסית קטנה, ועוד כשחזרנו לטיפולים הוא היה קצת פחות יציב בתוצאות שלו, הדרופ נתן תוצאה טובה בריכוז גבוה של 40 חלקי מיליון, הוא כבר ממש דילל ברמה שגרם אפילו נזק, אתם רואים שגם פה התוצאה פחות טובה, שוב תסתכלו, אנחנו תמיד מסתכלים מול הביקורת, אז בהחלט רואים שבביקורת הגודל הפרי, הגדלים האלה בהחלט משמעותי, והטיפולים כן תורמים לגודל פרי, בניגוד לשקף הראשון שהראיתי שכאילו הסיפיון לא תמיד נתן תרומה מספיק גדולה. אז בניסוי הזה או בסדרת הניסויים האלה של השנים האלה, לסיפיון 5 חלקי מיליון, שזה הטיפול המסחרי שלנו, לא היה יתרון על פני ה2.5. הסיפיון פלוס אלפנול לא נתן תוצאה טובה. דרופ 10 חלקי מיליון נתן תוצאה. הבונגרו לא נתן תוצאה יציבה. הבונגרו 100 הצטיין בפרי ענק, אבל הוא בפרי ענק, ענק פלוס, סליחה, בפרי ענק הוא פגע יחסית זה, וסך הכל התרומה לגודל כלל השיח, הוא לא תרם כל כך, ואנחנו עוברים הלאה לטיפול, לא, לעוד סדרת ניסויים של השוואות עם ביקורת, אני מראה פה, אני כל מה מתעכבת על הפרי הענק, הענק וענק פלוס, אז אנחנו מסתכלים על הביקורת שאנחנו בסדר גודל של 20 קילו לשיח, ובסיפיון 5 חלקי מיליון, אנחנו רואים כאן תרומה שמעלה את זה ל-30 קילו לשיח, מול הבונגרו שנתן כאן תוצאה די דומה לביקורת. נכון שהפרי הגדול בבונגרו היה קצת יותר טוב מהביקורת, אבל כשאנחנו מסתכלים על הפרי הענק, יש כאן תרומה לגודל, אני מראה לכם כאן סדרה של חוסר יציבות בתוצאות של בין השנים השונות, אני תכף אגיד גם אנסה להגיד גם למה, וכאן בשקף הזה אולי אפשר כבר להתחיל להסתכל על הנושא, ואנחנו מסתכלים כאן על ניסוי מסוים שנעשה, ונסתכל כאן על מספר הפירות לשיח, אז אנחנו רואים שמספר הפירות פה הוא כמעט כפול מהמספר שאנחנו מדברים עליו היום, אנחנו מדברים היום על 600-700 פירות לשיח, ואנחנו רואים פה מספר פירות שמגיע ל-1,400-1,500 פירות, אז די ברור לנו שבתנאי פתיחה שכאלה, החומרים לא תמיד מצליחים להתגבר על התנאי פתיחה הקשים האלה. משקל הפרי הממוצע, אנחנו יכולים לראות ש... בסך הכל הוא מאוד מאוד קטן, אם אנחנו, דיברתי שאנחנו רוצים לפחות 90 גרם, אז הביקורת היא משקל פרי של 70, והתוצאה הטובה ביותר נותנת לנו כאן 78, 76, בהחלט לא מספיק טוב, אבל מה שאני רוצה להדגיש כאן, שהיה ניסוי של, בניסוי היה טיפול של סיפיון 2.5 פעמיים, שהוא בהחלט היה נתן את התרומה טובה, ושוב הבונגרו לא ממש הצטיין, ולכן אנחנו פחות, אם אני מסתכל כאן על התוספת המשקלית לפרי של 120 גרם, אז אפשר לראות כאן את הגוליבר שהצטיין, עם הסיפיון שהצטיין, והבונגרו, והבולרו שלא עשה כמעט כלום, עשה מעט, אבל חלש, והבונגרו שהיה חלש פה, שוב בניגוד לתוצאות של שנים קודמות, או לא בניגוד, אלא מצטרף עוד ועוד ועוד מידע,
למה התחזקנו יותר ויותר בשאלת נשאר עם הסיפיון כחומר, כחומר המוביל. בדקנו בנוסף לחומרים, ניסינו לבדוק מועדי ריסוס, המועד המקובל היה שבאלפנול מרססים ב-14 יום ובסיפיון מרססים ב-21 יום, אלה היו הדיווחים מהעולם, אנחנו בדקנו את זה פה, ואפשר לראות שבסך הכל ה-21 יום לסיפיון נתן את התוצאה יותר טובה מאשר ב-14 יום, 35% לעומת 29%. הבונגרון פחות רוצה להתעכב עליו, כי אמרנו שהוא קצת פחות מעניין. שוב, תראו את התוצאה של הסיפיון מול הביקורת. הביקורת 14% פרי גדול, כאן 35% או 30% פרי גדול, בהחלט תרומה לגודל. ובדקנו גם משטחים. שוב, באותם השנים שרפי בדק המון המון חומרים והמון דברים, אז גם אנחנו בדקנו, וכדי להגיד את זה ככה בקצר, אז התרומה של ה-BT זה חומר, זה משטח שהחברה הביאה בזמנו, שהוא היה מיועד משטח לסיפיון עצמו. אני לא הצלחתי למצוא אצלי במחשב ההיסטוריה בדיוק מהו, מה מורכב, ובעצם הוא מוגדר כך כמשטח לסיפיון. ה-L77 הוא משטח מחמיץ, והמשטח, ה-L77 תרם בעצם תרומה לשיפור של הפעילות של הסיפיון, וכאן אמרתי שמועד היישום של סי פריחה פלוס 21, אנחנו שוב מתקדמים בשנים, והגענו לשנים האחרונות. מצאנו בספרות, וגם כאן כמה חברים שחלקם אני חושבת שגם יושבים פה, הפנו את תשומת ליבי לעבודות שלא מזמן שנעשו בספרד, משילוב של חומרים עם תוצאות מאוד טובות. מכיוון שהמאמר הספרדי מאוד נראה מאוד משכנע, אמרנו בואו ניקח אותו ונעשה אותו קופי פייסט לישראל, ובואו נראה מה הוא יודע לעשות. מה שאני לוקחת ככה, זה המאמר, לורנסו זה החוקר שלהם, ולא כך חשוב. מה שהם עשו, הם לקחו את ה-CPPU, הם עבדו איתו בעשרה חלקי מיליון, הוסיפו לו ג'יברלין, בדקו את הג'יברלין לבד, את האוקסין לבד, שילובים של CPPU עם ג'יברלין, CPPU עם אוקסין, CPPU עם שני ההורמונים, גם ג'יברלין, גם אוקסין, וביקורת. לקחנו את הדבר הזה בדיוק כמו שהוא, הרכבנו לעצמנו בטנק מיקס, סליחה רגע, זה אלה התוצאות שלהם, אז התוצאות, רואים אפשר לראות כאן בביקורת את המשקל של של הפרי, לעומת הטיפול המשולב של סיפיון עם ג'יברלין, עם האוקסין, אפשר לראות כאן את התרומה היותר גדולה שלו, לעומת ה-CPPU לבד שהוא פה, זאת אומרת, יש בהחלט תרומה לשילובים, אפשר לראות גם שבשילובים נוספים יש כאן תרומה לעומת הטיפול בלבד, של סיפיון בלבד. אז אמרנו, בואו ניקח את הדבר הזה וננסה אותו בכל זאת. אני, מכיוון שאני ככה קצרה בזמן, אז אני מנסה לדלג על חלק מהדברים, ואני רוצה להגיע לתוצאות מהארץ. אז ב-2019 עמדנו ניסוי בססה. שוב, תרגמנו את הדברים לחומרים ישראלים. ג'יברלין זה ג'יברלון, ו-2,4-D לקחנו את החומר שמשמש בעדרים, כי רציתי להתעקש על ה-2,4-D ולא את ה-NAA שאנחנו משתמשים בו בתור אוקסין בדרך כלל, TDZ שימש הטורבו, ואפשר לראות פה את התוצאות, אז הטיפול של הסיפיון ב-0.1 נתן תוצאה של פרי גדול מ-120, אתם שמים לב לקפיצות בגדלים שאנחנו מדברים עליהם, אנחנו מדברים כאן על 23% מול טיפול משולב של סיפיון, ג'יברלין ואוקסין, נתן כאן 31%, והטיפולים האחרים, אתם רואים כאן תוצאות קצת פחות מעניינות, אבל בהחלט שני הדברים האלה נותנים את התוצאה היותר מעניינת. שמתי כאן בצד
פרי שהוא קטן, זאת אומרת, לראות כמה פרי קטן היה בתוך המערכת, אז אתם רואים שבשניהם היה 20% פרי קטן מכל מה שכתפנו, לעומת ביקורת של כמעט 40%, ובטיפולים אחרים הרבה מעל 30%. אז בהחלט השני הטיפולים האלה נראו מעניינים, ואיתם אנחנו רצינו להמשיך הלאה. אז הטיפול הסיפיון המקובל הוא לא מדויק. זאת אומרת, הטיפול הסיפיון כאן הוא היה בריכוז כפול ממה שמקובל, הוא נשאר כטיפול המצטיין, עם השילובים של ג'יברלין ואוקסין תרמו, וכמו שאמרתי, חומרי הצמיחה האחרים עשו קצת פחות ממה שרצינו מהם. שנה אחרי זה באנו לירון, והלקחים שלנו מסדרת ניסיונות אינסופית בקיבי, כמו שאתם רואים כאן ובנושאים אחרים, אז באנו ודיללנו את הפירות עם סמנים וספרנו מספר פירות והגדרנו כמה אנחנו רוצים פירות, ואתם יכולים לראות שמספר פירות לשיח יחסית הוא אחיד. לא חרגנו כאן מהמספר הרצוי. היבול כאן היה מאוד יפה, 65 קילו לשיח, בביקורת 51 קילו לשיח, ובואו נסתכל על הגדלים, כי זאת המטרה. אז אנחנו יכולים לראות שהביקורת נתנה לנו 19% מהפרי, פרי גדול מ-120, והטיפול, עבדנו כאן עם גוליבר, לא עם סיפיון, שהוא המקביל שלו, אז זה הטיפול המסחרי, נתן לנו 29% מהפרי, גדול מ-120, והדגשתי כאן עוד שני טיפולים שנתנו לנו גוליבר ב-03, שהוא בעצם היה הטיפול שנתן את הגודל פרי אולי הכי גבוה, כמעט הכי גבוה, 43%, והגוליבר עם הבולרו, בולרו זה מוצר מדף של גנמור, שהוא מכיל ג'יברלין ואוקסין, הוא מכיל ג'יברלין ואוקסין שמורכב מ-NAA ו-NAD, שהוא היה הכי קרוב למה שרצינו לעומת העבודה הספרדית, והריכוז שלו הוא ריכוז שמתורגם מהריכוזים שאנחנו רצים אותם מהניסוי הקודם, וקיבלנו כאן 44% מהפרי גדול מ-120, שזו תוצאה נפלאה, בוודאי מול ביקורת, בוודאי מול גוליבר 005. מה שאני רוצה כאן להסב את תשומת הלב, שהגוליבר, עלינו כאן בריכוזים מ-005 ל-01, ל-02 ול-03, אז הגוליבר 03 פגע לנו ביבול, הוא בעצם גרם כאן לדילול, אנחנו ראינו את הנשירת חנתים הזאת בשטח, ראינו שפרי מצטמק ונושר, הוריד לנו כאן כמעט 10 קילו לעת, שזה הרבה, נכון שהוא תרם כאן מאוד לגודל הפרי, אבל תוך כדי פגיעה ביבול. מהניסוי הזה הלכנו הלאה, ואמרנו בשנת 21 נעשה ניסוי בחלקה צמודה לחלקה הקודמת, גם כן בירעון, צמצמנו כאן את הטווחים, אמרנו יש לנו כמובן ביקורת, גוליבר ברמה המסחרית 005, עם אמיגו ועם אמיגו שזה אוקסינים, ובולרו אמרנו ג'יברלין ואוקסין, ועלינו לריכוז של ה-02 שנראה לנו תוצאה טובה בניסוי של שנה הקודמת, אמיגו, עם אמיגו ובולרו, גוליבר 03 כי רצינו לוודא מה זה עושה, ומכיוון שחברת הפזול מאוד מאוד התעקשה על ניסוי הטורבו, שטענה שבתצפיות שלהם יש להם תוצאות מאוד טובות, אז הכנסנו כאן גם את הטורבו, למרות שבססה בשנה, שנתיים קודם, תוצאות לא היו טובות, ואנחנו יכולים להסתכל כאן שוב, מספר פירות לשיח שזה, רצינו 600 פירות, ובסך הכל אנחנו יושבים פה על מספר די טוב של, לצורך דילול, האחדת מספר הפירות היא קריטית כדי לקבל את ההשוואה הוגנת בין הדברים, היבול לא היה גבוה השנה, הוא ישב כאן, כמו שאתם רואים, על קצת פחות משלושה טון, ומשקל פירות לשיח היה, כמו שאתם רואים, הוא לא מובהק, סביב ה-45 קילו לשיח. מה קרה עם הגודל? אז השנה הייתה השנה שאנחנו יודעים שגם במסחר הפרי היה לא גדול,
אבל כאן הוא לא היה גדול בצורה מפתיעה, עד מפתיעה מדי. הביקורת הייתה רק 2% פרי גדול מ-120, גם פרי גדול מ-105 היה רק 2%. זאת אומרת, זה לא זה ועוד זה, אלא ספרתי את כל הפירות שהיו גדולים מ-105, זאת אומרת, זה כולל גם את הפירות שגדולים מ-120 כמובן. רק 2% מהפרי, אפשר לראות את הטיפול המסחרי, רק 5% מהפרי או 4% מהפרי היה פרי ראוי ואליו אנחנו שואפים, והטיפולים עצמם, אמיגו והבולרו לריכוז 0.05 תרמו קצת אבל לא באיזושהי דרמה, הטיפול ה-0.2 נתן תוצאות יותר טובות אבל מאוד מאכזבות יחסית למה שראינו בשנים קודמות, רק 17-14%, נכון שבהשוואה לטיפול הזה מול 4%, זו תוספת מאוד משמעותית, אבל שוב אני מדגישה את הדגש על האכזבה בגודל. הגוליבר 0.3 הוא גם פגע לנו ביבול והוא גם לא עשה שום דבר בגודל משום מה, והטורבו לא עשה שום דבר כמו שפחות או יותר ציפיתי, ו זה מה זה האלה. טוב, עכשיו בואו נראה מה הכלכלה קצת. לקחתי את הניסוי של אירון של השנה, התוצאות שלו כמו שראיתם לא כל כך טובות. לקחתי את ההתפלגות גודל, לא בצבירה כמו שאני עושה, גדול מי וכדומה, אלא את כל ההתפלגות, והעברתי אותו לאייל מבראשית, ואמרתי לו, תגיד לי כמה, מה זה אומר במבי כסף? כי אם הגוליבר 0.3 פוגע לי ביבול, אבל הוא, עוד פעם, לא מדברת על 21 דווקא, אבל הוא פוגע לי, אבל הוא מוסיף לי גודל, אולי זה כדאי לי כלכלית. בואו נראה מה המשמעות. מכיוון שלא רציתי לשים פה את המספרים האמיתיים של ההכנסות, כי אז אנשי משרד החקלאות פה יגידו שיוקר המחיה וסיפורים, אז אני שמתי כאן את זה באחוזים, את ההכנסות באחוזים, ושמתי ביקורת עם 100%. הגוליבר המסחרי תרם לנו הכנסה, עוד תוספת של 5% להכנסה. הגוליבר 0.2, עם בלבד, תרם לנו עוד 44% בהכנסה. השילובים שלו, שוב, השנה ראיתם שהם לא הבריקו בתוצאות, אז הם נתנו רק 30% תוספת להכנסה. והגוליבר 0.3, הוא בגלל הפגיעה ביבול, והשנה הוא לא תרם משמעותית לגודל, אז הוא בעצם פגע לנו בהכנסות. עכשיו מול ההכנסות, אני שמה כאן את העלויות. עכשיו עוד פעם, העלויות כאן הן עלויות גולמיות. ביקשתי מהחברות שיגידו לי מה המחיר. זה מחיר כזה, של מחיר שזורקים באוויר. כמובן, זה, לא יודעת אם זה המחיר הסופי או לא הסופי, אבל זה לא כל כך חשוב. תרגמתי אותו ל-100 ליטר לדונם, כפול הריכוזים, כפול המחירים, ואנחנו יכולים לראות כאן את המחירים, כמה עולה לנו הטיפול. אז בגוליבר 0.05 בטיפול המסחרי הוא עולה 35 שקלים לדונם. הטיפולים המשולבים כבר מתחילים להביא אותנו לרמות שהן כמעט בלתי אפשריות בעיניי. הבולרו 0.7 כאן מייקר לנו את זה ב-400 שקל לדונם ל-580, אז אולי התוספת היא מאוד נחמדה להכנסה. אז אם זה באלפי שקלים, התוספת של 34% זה אלפי שקלים, אז זה יהיה נחמד, אבל אם זה יהיה בפחות, אז ה-500 שקל לדונם טיפול הוא בהחלט טיפול יקר. בוא נניח שה-140 שקל הקיבי עוד יכול לסחוב אותו מול ה-35, זה טיפול, זה הרי ריכוז פי 6. אז זה יכול לסחוב, אולי, אני מניחה שזה לא מה שירתיע אתכם כמגדלים להשקיע 140 שקל לדונם בטיפול שתורם לי עוד 40% להכנסה, זה בהחלט יכול להיות מעניין. ואת הדבר הזה נצטרך לבדוק אם אפשר לחפש חומרים אחרים או ריכוזים אחרים, אולי, כי אני נצמדתי לריכוז מסוים, יכול להיות שאפשר לעבוד בחומרים עם טיפולים בעלויות יותר זולות. לקחת את הג'יברלין ואת האוקסין בנפרד, אני מניחה שזה יעלה יותר זול, לא כמוצר מדף כזה. הגוליבר 0.3, כמו שאמרתי, הוא פחות מעניין, אז המחיר שלו פחות מעניין אותנו. ומה בהם זה? זה רציתי להראות לכם פה את הבעייתיות של הניסויים.
לקחתי את הביקורת משלושת השנים של הניסויים, 19, 20 ו-21, ראיתם, 19 היה בססה, 20, 21 היה בירעון, ומשקל לשיח היה די דומה, ב-20 היה קצת יותר גבוה, 50 קילו לשיח מול 42, 44, היבול ב-21 היה יבול יותר נמוך, בססה השנה הראשונה היה 3.7, 3.4, 2.9, גם כן זה לא משהו שהוא זה, מספר הפירות פחות או יותר, זה ב-20 היה קצת, היה 100 קילו, 100 פירות פחות, אבל תראו כאן את הדבר הזה, אני מדברת כאן על ביקורת, לא מטופל בשום דבר, ב-19 היה 4% מהפרי גדול מ-120, ב-20 הייתה שנת גודל בקיבי, והביקורת עצמה שלא קיבלה שום טיפול, חוץ מהדילול, היה לה 19% פרי גדול, וב-21 חזרנו ל-2% פרי גדול, בביקורת שלא קיבלה שום דבר. הגוליבר 005, שוב, הטיפול המסחרי, לא היה לנו אותו בססה, כי עבדתי ישר ב-01, אבל בשנתיים בירעון 2021 היה גוליבר 005, ב-2020 היה 30% פרי גדול, וב-2021 רק 4% מהפרי גדול. כך שאני קוראת לפרי גדול מ-120 פרי גדול, זה לא המונחים המסחריים של, שככה נמכר הפרי, זה ענק פלוס או סופר ענק או משהו מההגדרות האלה. אז מי שלא, שרק להתקייל עם המינוחים. אז יש לנו כאן הבדל גדול מאוד, והרקע הזה הוא בעצם רקע של הניסוי, של ההגדלה. אז יש לנו כאן בהחלט בעיה של שאלה למה השנה הפרי היה יותר, הרבה יותר קטן משנה קודמת, למרות שלא חרגנו מאוד במספר הפירות או באיכות הדילול או משהו מהסוג הזה, ובכל זאת. ומה יש לנו להמשך? אז בהמשך אנחנו בהחלט יש עניין לבדוק את הגוליבר 0.2. אני כתבתי עם בולרו, אבל יכול להיות שהוא יהיה שילוב של ההורמונים, לאו דווקא חומר מסחרי מהמדף, כדי שנוכל להתמודד גם עם העלויות שלו. אני לא בדקתי בניסויים האלה את ההשתמרות של הפרי, וזו התראה לכל מי שיוצא מפה עם כאילו המלצה לרסס ב-0.2, אז לא, אין המלצה כזאת. אני מציעה לכולם לא לרוץ לבצע את זה, כי אנחנו לא בדקנו מה קורה עם הפרי בהשתמרות, לא הקצרה ולא הארוכה. השנה פרי ילך למעבדה לקירור, לבדיקה, ולראות בכלל מה ההשפעה של זה. לא, רק ה-005 מורשה. ובואו נגיד ככה, חקלאים שלא מכניסים פרי לקירור, אני יודעת שהם עובדים בריכוזים הגבוהים, ועם תוצאות טובות של גודל פרי, אבל הם לא מכניסים פרי לקירור, הם מוכרים לסוחרים ושולחים את זה ישר. הציבור שיושב פה, רובו שולח פרי לקירורים, אז אני מציעה לפני שרצים להרוס את הפרי שלו, אולי לא, אבל חשש להרוס את הפרי, אז להיזהר עם זה. אנחנו נעשה חלקות טיפה יותר גדולות השנה, כדי שיהיה לנו פרי בכמות שנוכל להכניס למיכלים ולבדוק את זה, וגם למעבדה לקירור, אבל לא ללכת עם זה כאיזושהי המלצה גורפת. אנחנו צריכים לבדוק יבול חוזר, כי בריכוזים כאלה כן יכול להיות השפעה על יבול חוזר, ופנינו לחברות שיתחילו לטפל בנושא של הרישוי, כדי שאם נחליט אחרי השנה, שנחליט שזה מעניין אותנו, שנוכל לקראת שנת 23-4 כבר לעבוד עם הדברים. תודה רבה. ואני רוצה להודות לחקלאים שמשתפים פעולה בצורה נפלאה.